עכשיו נכיר את ארז טביבי, שמחפש את אחיו, הלוקה כמוהו בתסמונת דאון ונשלח לאימוץ. הוא צירף אליו את חבריו למסע חיפוש אחר אהבה, חום וחופש, ויחד הם מנסים להבקיע גם את המחסומים שלנו, ויש לנו כאלה, צריך לומר ביושר. השבוע הם ערכו את הצגת הבכורה שלהם, למסע בעקבות הלב, ככה היא נקראת, וההצגה הזו מועלית בתמיכת עמותת שקל, שירותים קהילתיים לבעלי צרכים מיוחדים ובית הספר לתיאטרון חזותי. הנה כתבתו של אורי גולדשטיין. אשתי מתה, אשתי לא נמצא פה. איפה היא? אני לא יודע איפה נמצא. איפה אני יודע? זה בולופה. זה השואה, כן, זה בא לשואה. ואני בא לשיר ביידיש, הוא סתם היה מדבר. זה הבגדים המיוחדים שלי. אלה הבגדים המיוחדים שלי לתפקיד היופי. וזה נראה, ככה זה נראה. אתם יודעים מה? יודעים מה? לפעמים, אבל את האמת, ורק את האמת, אני לא אוהבת את עצמי. אני לא אוהבת את עצמי. למה? כי אני מבולבלת. איפה את עובדת? אני עובדת בארומה. באמת? ואיך זה שם? וואי, כיף, אני נהנית, אני ממש טוב לי שם. מה את עושה שם? אני עושה שם, נו, מה אני יכולה לעשות שם? כלים, ברור, אלא מה אני יכולה לעשות שם? כלים. מה התפקיד שלך? אני הפקיד שלי, אני מאוהב. לגלות נפש תאומה? טיקי קרילה. אתה מכיר אותה? לא, בהשגה. בהשגה אתה מאוהב? כן. ככה אתה לא מאוהב? אני מאוהב בחור, לא בחורה. יודעים מי זה? מי? שי. מי זה? הבמאי. התמה של המופע היא לדון מה היית רוצה למצוא, מה המופע הזה, התהליך הזה, מה הוא ישלים אצלך. שזה ארז יצא לחפש אח דמיוני עם תסמונת דאון, כי זה משהו שמשלים אצלו, איזו חוויה. יש לך מוגבלויות? מוגבלויות? כן, יש לי קצת, כן. מה הם? אין קצת פיגור כזה. זה איטיות במחשבה. אני למשל לא יכולה לעשות הכל מהר. אני צריכה נגיד כל דבר זמן. כל דבר נגיד ללכת לקניות לוקח לי זמן, כשאני מוצאת את זה וזה לוקח לי ממש זמן, הכל איטיות. כי אני מרגישה את זה וזה יושב לי. הגיבור נעלם? הוא לא נעלם, הוא לא בא לו להופיע. הוא לא נעלם, הוא פה. זה התרגשות, זה פחד במה פתאום קיצוני. זה... ארז הוא בא עם טוטליות, הוא בא עם כל הרגשות שלו שהוא מקרין אותם על הבמה. זה צריך לזה המון אנרגיות, המון כוחות. תפוס את כל הכוח ותעשה את זה חזק כמו תמיד. כמו רגיל. הוא נסע מבאר שבע פעמיים בשבוע לחזרות וחוזר בלילה, ולמחרת שוב נוסע והוא עייף. אנחנו מראש ציפינו ממנו להכל. כל יום עבדתי איתו, וכשאני לא עבדתי איתו אז הוא תהיה לי איתו, וכשהוא לא תהיה לי איתו אז הבת קרא איתו ספרים, וכשהבת השנייה שיחקה איתו לשטיח, ובקיצור הוא נח רק כשהוא ישן. מה? כל יופי ויופי? מה כל היופי הזה? הבית צריך להיות יפה, הקלות צריכות להיות יפות, אפילו אחותי צריכה להיות מהממת. ממש, אני יפה. תצעקו שאתם יפים. ממש, אבל יפים. וגם אני יפה. מה את עושה עם הכסף שאת מרוויחה? זה הולך לבנק, זה נכנס לי לחשבון. אני מתכוונת לחסוך לחתונה. את רואה? גיליתי עלייך? כן, אבל חתונה זה ייקח קצת זמן. למה? כי אני עוד צריכה ללמוד דברים. רגע, מצאת אבל את האדם?
או קודם? כן, מצאתי קצת בחור, כן, מצאתי את האדם הנכון. הילדים בא בחשבון? זה עוד לא, זה עוד ייקח זמן, כאילו. צריכה להתכונן לזה? כן, אני צריכה. את חושבת או לא חושבת בכלל? אני חושבת, אבל אני צריכה ככה עוד פה ושם ככה זמן, כאילו. זה נושא גדול? זה נושא גדול עליי, כן, עדיין. עשית מרפא ככה, ותבהה, אתה יכול להסתכל על אחת המנורות, זה כאילו התמונה של הסוף, בסדר? היא קורית במקום אחר, בסדר? חב נעים? נעים לך? נעים לך? כן. את לא רוצה שהוא ילטף את הראש? אולי ילטף את הראש. לא על זה, זה הוא צריך לפתור עכשיו. יש לך גיוקים? כן. זה כל כך מפריע לך? כן. מה נהיה כבר? כמה זמן? נו. היום אין לו מוגבלות לשום דבר. בחור בן 29 ומתפקד רגיל לחלוטין. ארז שהוא החיפוש המרכזי, הוא מחפש את אח שלו, שייך לאיבוד, יפית מחפשת אהבה. ביחד כל הזמן מחבקים אותי. אני גבר רומנטי. זה הולך להיות משהו מדליק. רציתי מישהי מתנדבת שיכולה לשחק להיות אימא שהיא יכולה להתחבק את הארץ. אימא, תדע שהיא תדע. שלום. שלום. הוא רוצה לעשות אותך. מי זה הוא? מה הוא? מי הוא? המורה שלי. לא אותה מתי היא רוצה לצאת. 10:30 בקפה הלל, קדימה סע. אין לי אוויר. מה בסך הכל רציתי? בחור גבוה, נראה נחמד, נראה רומנטי, אבל מה בסך הכל רציתי? למה לא יוצא לי?